אמר, אם תשאלו אותי, בתקופתי אם הייתי, זה לא היה קורה. אך זה לא סוד, אמר דונלד טראמפ. היום בצהריים, שעון ישראל שעה 4. אך זה לא סוד שאנחנו כבר בתוך מלחמת עולם השלישית. המלחמה הזו כנראה שלא תוכל להימנע, כי עומד בראש המעצמה האמריקנית, חלש, תשוש, פחדן, שרוב העולם, כולל האמריקנים, החכימו והבינו שביידן אינו מסוגל להגן על המעצמות ועל המדינות שהבטחנו להם ערבויות. אם זה זה, אם זו השעה וזה הרגע, אם באמת לא יקרה נס וזה יעצר ויגמר, אם באמת זה יימשך ויגרר כמו שזה נראה, זה עוד יום יומיים יתפתח במקומות אחרים. והבלרוסים ייכנסו, והפולנים והגרמנים והאמריקאים שהם חלק מכל החרטה של הנאטו וסין וטיואן וצפון קוריאה ודרום קוריאה. פוטין פתח את שערי הגיהנום וככה כתוב, תראו מה כותב הרד"ק הקדוש. יהיה אחד בעולם שיפתח שערי גיהנום וכולם ייכנסו מרצון. וזה יהיה בזמן שכתוב, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אליהו הנביא באש עלה ובאש ירד ובאש ירד. זה דברים שכתובים בתורה, בחז"ל, ראשונים ואחרונים. איך תיראה המלחמה האחרונה? בין אם היא עכשיו מה שקורה, כי לא נראה לי שאפשר לחזור אחורה. קהל קדוש, אם לא נתעורר בשיעור הזה, לא יודע באיזה שיעור נתעורר. כל עדה ועדה, מהראשונים והאחרונים שעלו לכאן, היו קודש קודשים לפני שבאו לכאן. מה קרה להם כאן? בעטו בתורת ישראל, בתורת השם. כי פה לא מלמדים אותך להיות עבד. פה מלמדים אותך להיות כוחי ועוצם ידי. פה מלמדים אותך להיות רק לא יהודי. לכן יש פה בתי ספר חילוניים. שתהיה חילוני ולא דתי. ולכן הילדים נראים כמו שהם נראים. שאין להם אלוקים, אין להם כיבוד הורים, ובטח לא כבוד לזקנים. מקללים, מבזים, מרביצים ומכים מורים, אין להם טיפת נפש אלוקית. ורק מי שיהיה יהודי ויהיה נאמן ליהדות שלו, ינצל ביום הגדול והנורא. ואיזה יום זה? והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. פן אבוא והכיתי את הארץ חרם. רגע לפני שהקדוש ברוך הוא ומכה את הארץ, מזעזע את הארץ. 7 רעידות אדמה היו בצפון לאחרונה. טילים, פיגועים, ערבים מחכים רק לפצוע ולהרוג יהודים. המדינה, הארץ רועדת, גועשת, רותחת, כי הפכנו את הסדרים. כי אנחנו ברגעים של אש מן השמיים ואליהו הנביא בדרך לבשר לנו על בוא יום השם הגדול, אבל הוא גם נורא. הוא לא רק גדול, הוא גם נורא. כי הוא יהיה אוי ואבוי, איום ונורא. למי שלא הספיק לחזור בתשובה. למה אליהו הנביא מגיע, אומר הגאון מווילנה? לעשות שלום בין אבא לילדים ובין ילדים להורים. כי בדור האחרון מכת המכות, צער הגדול ביותר בעולם, האכזבה הכי ענקית מכולם, זה שיש מלחמת הורים וילדים.
וזו אחת הסיבות שאליהם נשלח אליהו הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא. למה? והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אמרה תורה, מי זה והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם? זה אנחנו והקדוש ברוך הוא, שנאמר שובו אליי ואשובה אליכם. אומר הקדוש ברוך הוא, תשובו אליי ואני אשוב אליכם. תעלו לאוטובוס, תעלו לרכבת, היא נוסעת, אם לא תעלו תפספסו. כמה אוקראינים רוצים לבוא עכשיו לארץ והם לא יכולים? יהודים באוקראינה רוצים ולא יכולים, נוסעים 12 שעות נסיעה ומתפללים שיעבירו אותם בגבולות. אבל כמה אמרו להם בואו? כמה ביקשו תעלו? כמה אמרו תגיעו? זה צו השעה, זה מיידי, בואו, טיסות, שולחים מטוסים, לא באו. עכשיו רוצים, לא כולם יכולים. אומר הקדוש ברוך הוא, יבוא דור, יבוא זמן, שתרצו לחזור בתשובה ולא תוכלו. עכשיו אתם יכולים? תחזרו, תשנו, תשתנו, תקבלו, תתקדשו, תתארו, תעשו טוב אחד לשני. זו תשובה, תשובה זה לא עכשיו שחור לבן, ציצית בחוץ, כיפה ופאות, לא, לא, לא. תשובה זה מידות טובות, מעשים טובים, ובעיקר, וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. תהיו עבדיי, כמו שהתחלנו מקודם את הפסוק. זכרו תורת משה עבדי, זכרו את התורה שלי, אל תעזבו אותי, כי אחרי 120, מה יזכרו לכם? איך אומר הבן יהוידע? מרדכי היה שונה בתכלית מכולם. במה? במידותיו, במעשיו, בכניעותו להשם ובמראהו. מה היה במראהו שונה? היו לו פאות עבות וארוכות. היה עבד השם יתברך. היה לו פאות שהוא לא ויתר עליהם. הוא לא ויתר עליהם. למה? כי זה סימן העם היהודי. אתה יכולת לחזור בתשובה? היית בשיעור של רונן שאולוב בנתניה פה? שמעת מה אני רוצה רגע, לפחות לפני, איך לחזור לדרך? שמעת, נפשך עכשיו מבינה. יהיה לך ביד, החזקת, שוב שחררת. אוי ואבוי לך. זו ההזדמנות של כולנו, אלה שצופים בבית. אלה ששומעים אותנו, רואים אותנו כאן. יש כאלה שראו עין בעין את השם וכפרו בו. יש כאלה שראו ניסים מהשם, כפרו בהם. יש כאלה שקיבלו אבא הכי טוב בעולם ולא כיבדו אותו. כי שכחנו כאן להיות יהודים. כי פה במדינה הזו רצו שנהיה ישראלים, אבל לא יהודים. ורק מי שיהיה יהודי ויהיה נאמן ליהדות שלו, ינצל ביום הגדול והנורא. זו ההזדמנות האחרונה שלנו. יכול להיות שאחד יצא מכאן מחוזק, יצא מכאן חזק, יצא מכאן שונה. ובעצם מה שעשתה פה הצדקת שהזמינה את השיעור, היא עשתה בשביל כולכם. אבל זה בעצם מכיל לעצמה היא עשתה. כי מי שמזכה את הרבים אין חטא בא על ידו. מי שעוזר לאחרים לא מפסיד את ממונו. כי את מה שנתת לי, שלך הוא. ואת מה שהשארת לך, אינו שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, תשובו אליי, ואני אשוב אליכם. תעלו לאוטובוס, תעלו לרכבת, היא נוסעת, אם לא תעלו, תפספסו. זכרו את התורה שלי, אל תעזבו אותי,